זה גדולה. מה הוא שמע את זה בחדשות? קרא את זה בעיתון? קרא ברוח הקודש. אז קורח בא ברוח הקודש. ואף על פי כן, כל זה לא עזר. ויקח קורח, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, וקמו בחוצפה, ויקומו לפני משה, וקמו בחוצפה, והורו הלכתה באנפוי דמשה, הורו הלכה בפני משה רבם, על העסק של התחלת. משה היה אומר, אני שמעתי מהקדוש ברוך הוא, שהציציות לבן וחוט אחד תחלת. לקחו, עשו את התליות והציציות, כולם של תחלת, מה שהשם לא ציווה. איך הוא הגיע לכל זה? היה אומר, אבסים חבוני מפשיסחה, ויקח קורח, קורח הבין שפה בעולם הזה, תיקח. מה שתיקח, תצליח. מה שלא תיקח, תפסיד. אם אתה מבין שבאמת ככה זה עובד, שפה בעולם הכל בא בחטף, ומה שאני אקח זה יהיה שלי, מה שלא שלי, אם אני אקח זה יהיה שלי, ואם אני לא אקח זה לא יגיע אליי אף פעם, אז באמת הוא יגיע למצב כזה, שהוא יראה את הנשיאות של אליצפן בן עוזיאל, הוא יתחיל לעשות את החשבונות האלו, ובסופו של דבר הגיע למצב למה שהגיע. כי הוא מבין שהכל פה זה, אני אקח, אני אעשה, אני אלך. הגמרא אומרת אפילו רש גרגוטני, זה הממונה על החלוקה של המים בכפר. הוא שואב את המים, מחלק לכל אחד, זה ליטר, זה שני ליטר. מה זה, איזה תפקיד, אפשר לחשוב, מה צריך לעשות בחירות בשביל תפקיד כזה? תפקיד פשוט. אין לא הכתרה ולא טקס במינוי לזה. ואפילו רש גרגוטני אומרת, הגמרא, משמעיה כמה מנולה. מהשמיים, עושים מושב מיוחד, רגע, למלות אותו לתפקיד הזה או לא? מה אפשר לחשוב מה התפקיד הזה? כן, גם זה בשמיים החליטו אם ימנו אותו או לא ימנו אותו. אז מה אתה חושב על הנשיאות של אליצפן בן עוזיאל? זה אליצפן לקח את זה? זה משה החליט את זה לבד? אבל כל זה, אם אתה מבין באמת שויקח, אם אני לוקח, אז גם הוא לקח. אז הלך, לקח את העדה בדברים, משך ראשי סנהדראות, והגיעו, השם ישמור, בר מילן, הגיעו לאן שהגיעו. אדם צריך לדעת, כמו שהרמב״ם מביא בתחילת ספר משנה תורה, הרמב״ם אומר, יסוד האמונה ועמוד החוכמה, יסוד היסודות, ולדעת שיש מישהו שהוא מצוי ומשגיע, והכל בדבר השם, שמיים נעשו, ורוח פיו כל צבעם, וכל מה שיקרה פה בעולם זה גם ברצונו. ואם אדם חי עם ההרגשה הזאת, אז אין פלוני לקח לי ופלוני עשה לי, הוא לא לקח. הוא השיג את מה שהיה צריך להשיג. הכל השיג בדרך לא טובה, אבל כסף היה צריך לצאת ממני, היה צריך לצאת. אם לא זהו של, אם לא שהוא לקח, אז היה הולך לאיבוד בצורה אחרת. לא חסר דרכים. לפני כמה שבועות אמר לי מישהו, הלך לו רדיאטו, הלך לו לא יודע מה, ברכב, 7,000 שקל. עוד גרר, עוד כמה אלפים. כל כך הרבה הוצאות. אדוני, ההוצאות האלה ייצאו. אז יש שזה יצא ככה או שזה יצא ככה, אבל לצאת זה יצא, ולהיכנס, ייכנס. הקדם צריך להיות חזק באמונה הזאת. מי שחזק, אז צדיק באמונתו יחיה. אתה מסתכל על, על קורה, אם הוא היה אומר את הדברים שלו בדרכי נועם ולא בזה, היה לו עילה על משהו. אולי. נכון? אולי נעשה בחירות. אולי, איך אנחנו עושים רב, ראשי פה? אבל כל הבחירות, אנחנו עושים בחירות כי אין לנו את משה רבנו. כן. אם היה את משה רבנו, ומשה רבנו אומר שהקדוש ברוך הוא ככה אמר, אז זהו, נסגר. כן. אבל העניין הוא, השורש הוא, דוד המלך אמר, ויקנאו למשה במחנה, לאהרון קדוש השם. אני אמרתי בשנים שעברו, מה ששמעתי מראש הישיבה, גם שלום, הוא אמר את זה בשם, אמר שם, אומר את זה במסכת בבא בתרא. השורש ועיקר הדבר זה קנאה. ויקנאו למשה במחנה לאהרון קדוש השם. אבל תראה איפה הוא קנאה. הם היו מקנאים, במה הוא קנאה? הוא בא, רואה את משה, משה מחלק פקודות, אומר, אתה תהיה כהן גדול, אתה תהיה נשיא השבט הזה, אתה תהיה נשיא השבט הזה. אתם שבט קהת, אתם מקבלים את המסע של אהרון עם כלי הקודש. אתם מררי, תקחו את העגלות. כל שבט ושבט הוא מחלק לו את הפקודות שלו. אתה קינאת למשה גם במשהו, הלך לקח את האוהל, כתוב משה ייקח את האוהל ונטע מחוץ למחנה, והיה כל מבקש השם יצא מחוץ למחנה. משה פרש, הלך ישב על התורה ועל העבודה יום ולילה, הוא משרתו יהושע בן נון נער לא ימיש מתוך האוהל. בזה אתה מקנא גם כן במשה? לא. ויקנאו למשה, איפה הוא מקנא למשה? במחנה, כמשה מחלק את הפקודות,
מגיע, אתה תעשה ככה, אתה תעשה ככה, וזה הוא מקנה בו. בעבודה השחורה שהוא עשה, שישב ולמד, וזה אתה גם, וזה אתה לא מקנה בו. לאהרון, קדוש השם, איפה הוא מקנה לאהרון? אהרון, כשהוא קדוש השם, עם החושן והאפוד, האבנים היקרות, הציץ שבטוע עליו קודש להשם, הוא נראה יפה ככה, כולם מכבדים אותו, אהרון, נשקים לו את היד, לאהרון, קדוש השם, בזה הוא מקנה. בזה שאהרון הכהן היה לילות שלמים, היה שהולך בן אדם לחברו, אומר לו פלוני, זה מסכן, רוצה לעשות איתך שלום, אתה יודע, הוא בבית בכיין לי ככה וככה, מסיים איתו שעה, הולך שורף אצל השני עוד שעה, למחרת הם נפגשים, בזה אתה גם מקנה בו? לא, לאהרון, קדוש השם, בזה הוא מקנה בו. זה קנאה שהיא קנאה פסולה, ויקנו למשה במחנה לאהרון קדוש השם. אבל בשורש הדברים, אם אדם יודע, קנאה היא טובה כשהיא תמנף אותך לדברים חיוביים, אבל ברגע שהקנאה היא כבר סוטה, והאדם, הסוטה, הקנאה זה שור שהוא משתולל. אם אתה יודע לתפוס את השור בקרנם, אז עד רבה. קנאה צופרים תרבה חוכמה. אני זוכר שתקופה מסוימת, הלכתי פעם לראש הישיבה, ואמרתי לו, הרב, בשיעור שלי, שאיפה שהייתי, לא היה כל כך עמי שאני אדבר בלימוד וזה, אולי כדאי לעזוב את הישיבה, ללכת לישיבה אחרת. אז הוא אמר, יש אחד יותר טוב ממך? אחד יותר טוב ממך יש? זה לא כן, אחד יותר טוב ממני יש, יש יותר, אבל לפחות אחד כן. אז הוא אמר, תסתכל עליו. אז הוא אמר, אני כשאני הייתי בישיבה, אז הייתי מסתכל על אחד. הייתי מסתכל עליו, הוא לא אמר מי זה. אבל היה אחד יותר טוב, תמיד הייתי לומד ממנו, אני עדיין לא כמוהו. אז יש לי ממה, יש לי מה לעשות, יש לי לאיפה להתקדם. לימים, עברו כמה שנים, הרב עובדיה הגיע לישיבה. אז חכם שלום, כיבד אותו. לפני שהוא כיבד אותו לדבר, אז הוא אמר, בחורים, תדעו, כשאני הייתי בישיבה בחור, הרב עובדיה היה גדול ממנו. הוא אומר, אבל הייתי מסתכל עליו. היה מגיע בבוקר, הרב עובדיה כבר היה בתקופה קצרה מאוד אחרי החתונה שלו. אומר, היה מגיע עם לחם ומרגרינה. זהו, יום שלם. חתך כמה זה רבע כיכר לחם ומרגרינה, מהבוקר עד הערב, הוא אומר, יושב שם ולומד. הוא אומר, ובזמן ההפסקת צהריים, אנחנו היינו יותר צעירים ממנו, אז ישבנו באוצר של הספרים ללמוד. אז הוא אומר, הוא ראה שאנחנו, אני הייתי מאוד חברותא יושב ולומד מסכת שבת, אז הוא בא אלינו, אמר לנו, אתם מסכימים שאני אשמע אתכם? אני אלמד איתכם מסכת שבת בזמן ארוחת צהריים? הוא אומר, לא כן, תלמד. הוא אמר, אבל תרשו לי לאכול, תוך כדי אני לומד איתכם ואוכל. אבל הוא אמר, זהו, זה כל החיים שלו, אתה רואה שהוא ישב, גם בזמן שהוא אוכל, ישב, אכל ולמד, אכל, למד ואכל, אכל ולמד, אבל... אז הוא אמר, הוא גילה כאילו למפרע, אני הייתי מסתכל עליו. זה היה קנאת צופרים, קנאת צופרים תרבה חוכמה. כשאתה יודע על מי להסתכל, יש מישהו יותר ממך, אז תעשה. אבל לא כשהקנאה היא כבר חוצה קווים, והשם ישמור מביאה אותו לאיפה שהוא מגיע. אבל בשורש הדבר אדם ידע. אדם מקבל מה שמגיע לו, בין אם זה בכל הדברים. בבריאות, בפרנסה, בנחת, בהכל. אלא אם כן הוא מפסיד לעצמו. יש פעמים שאדם מאבד לעצמו. אם אדם הולך, רוצה שיכניסו לו מים לתוך מסננת של יטריות. אדוני, לא מצא הקדוש ברוך הוא למחזיק ברכה אלא השלום. אם הבן אדם הוא אחד שהוא מחרחר ריב ומדון, השם ישמור, אז לא יכול לקבל שלום, לא יכול לקבל ברכה, אין לו, הוא לא כלי ברכה. אבל טוב, נחזור לעניין. סיפר יהודי, היה צריך לאסוף לצורכי החתונה, אז הוא אמר שהוא נסע לחוץ לארץ, נסע לארצות הברית, ושם הוא נצמד לדרייבר. שם יש בן אדם שהוא מכיר את כל הכתובות של כל הנגידים והעשירים, והוא לוקח אותך עם האוטו, אומר לך, תעלה לבניין הזה, קומה הזאת, תדפוק, זה, יש לו גם כן פחות או יותר רשימה, הוא יודע כמה כל אחד מהנדיבים נותן, תעלה פה ככה. אז סיפר האברך, שכשהוא הגיע לשם, אז פגש אותו עוד מישהו, הוא אומר, אותו אחד היה קשה, אותו אחד גם כן מסתובב עם דרייבר, אז אותו אחד אמר לו, אתה לא הולך לשום מקום לפני שאני מגיע, ואוי ואבוי לך,
אני ראשון, אני זה, אני ראשון ואני אחרון, או יבלע עדיין. הוא מסכן, כזה עדין, הוא לא רצה לריב איתו. אמר, בסדר, תלך אתה, הוא פחד, שאם הוא ילך, שילך את מישהו לפניו, אז הוא כבר ייקח לו, ולפעמים את העצבנים שבאים הרבה, אז אל תלך, בסדר, בסדר, אתה תלך קודם, כשאתה תסיים, אני אבוא, אני אלך. טוב, וככה היה. אומר, הדרייבר הזה לקח אותו לאיזה כתובת, אבל הוא תעלה לפה, ותראה, תיקח. הוא, לפי החשבון, אז הראשון כבר היה, ככה הוא לא התעצבן עליך, ולא לקחת לו שום דבר, לא גרעת ממנו. אומר, הוא עולה לשם, ואז הוא פגש את היהודי, קיבל אותו יפה, אמר לו, למה באת? אז הוא מספר לו שהוא אוסף לצורך החתונה. אומר לו, שב, פתח לו פנקס צ'קים, כתב לו $1,800. אז הוא כל כך התרגש, הודעה לו יפה, ירד למטה. אז הוא אומר לנהג, הנהג שואל אותו, כמה קיבלת? אז הוא אומר לו, $1,800. $1,800 זה סכום לא מבייש. הוא לא נותן סכומים כאלה. זה מאוד מעניין, מה קרה? איך פתאום, מה קרה, איך קרה הנס? אז הדרייבר פגש אותו אחר כך, את אותו נדיב. אז הוא שואל אותו, תגיד לי, אני יודע שבדרך כלל זה לא הסכומים שאתה נותן, $1,800. מה קרה? אז אמרנו לו, פשוט מאוד, אני הייתי צריך לסגור איזה עסקה. ואני הבטחתי לקדוש ברוך, אמרתי, ריבונו של עולם, אם אני מצליח לסגור את העסקה הזאת, מעשר, היהודי הראשון שמגיע אליי הוא מקבל. הוא הגיע לפני סגירת העסקה. אז הוא נותן לו את ה-$18, את ה-$100, כמה שהוא רגיל לתת. זה שקיבל אזהרות, אתה לא הולך לפניי, ומחשב שמפסידים לו, אז אמר לו, בסדר, תלך אתה ראשון. והוא הרוויח בסופו של דבר, הוא קיבל. כי בן אדם מקבל מה שמגיע לו. רק לפעמים בן אדם צריך לעשות, מקבל את זה כמו לפעמים עושים מסכות של פורים, זה מפחיד, אז הוא חושב שהמסכה מפחידה. זה סתם מסכה, אבל באמת הקדוש ברוך הוא שולח. טוב, זה העניין אחד. בהמשך כתוב, וישמע משה ויפול על פניו. וישמע משה ויפול על פניו. ואיפה, מה אהרון עשה כשהוא שמע? ויקהלו על משה ועל אהרון. הייתה הפגנה נגד משה והפגנה נגד אהרון. לא נתנו לאהרון לישון, לישון בשקט. אז משה שמע, ויפול משה, וישמע משה, ויפול על פניו. ומה אהרון עשה? אהרון נפל, לא כתוב. אומר הרמב"ן, ולא אמר ויפלו, כי אהרון במוסרו ובקדושתו לא ענה דבר בכל המחלוקת הזאת. ויהי כמחריש וכמודה שמעלת קורח גדולה ממעלתו. אבל הוא עושה כדבר משה, הוא מקיים גזרת מלך. זאת אומרת, קורח בא, למה מינו את אהרון לכהן? מינו את זה. משה שמע ויפול על פניו. כי משה הוא קיבל מפי הציווי, ככה השם אמר לו. ואהרון מה? אהרון כאילו אומר, טוב מה לעשות? באמת, קורח, אתה יותר גדול ממני גם. אבל מה לעשות בעוונות הרבים? משה אמר שאני צריך להיות כהן גדול, אז אני הכהן הגדול, אני מקיים גזרתו של הקדוש ברוך הוא. אבל בלי זה, אתה קורח צודק, אתה יותר גדול ממני. אהרון שתק, פלא פלאות. בן אדם שיודע, אהרון, כמחריש וכמודה שמעלת קורח גדולה ממעלתו, אבל הוא עושה כדבר משה. מעניין לעניין, זה השלמה לזה, תראו מה זה... משה רבנו, בהמשך כתוב, ויקום משה וילך אל דתן ואבירם. ויקום משה, אומר האור החיים הקדוש. למה כתוב ויקום? ואם להגיד, להודיע שהיה יושב, זאת אומרת שמשה ישב ועכשיו הוא קם, מה זה מעניין אותנו? מה יצא לנו מההודעה הזאת? מה הנפקמינה אומרים? מה זה מעניין? מה זה משנה? יוצא פה על זה עכשיו עליך לדין. ויקום משה, משה ישב, עכשיו הוא קם. רק הוא ברוך. אומר האור החיים הקדוש, אכן ירצה על דרך אומרו, לפני שבר גאון ולפני כבוד ענווה. ואמרו ז"ל, השפלתי זו הגבהתי. הגבהתי זו השפלתי. והוא מאמר הכתוב, ויקום משה, כי מה הייתה לו במה שהלך לדתן ולאבירם? הרשעים האלה שחרפו אותו. משה שולח את שליחים, לכו תקראו לדתן ולאבירם לבוא. אלה אנשים רשעים. לא רצו לבוא, והם אמרו לא נעלה. המעט, מה העיני האנשים האלה תנקר? והם אמרו לא נעלה. ויקום משה. משה כביכול מבזה את עצמו.
שהוא הולך לאנשים הרשעים האלה. אומר האור החיים הקדוש, הוא לא ביזה את עצמו, הוא הגביע את עצמו. כי כל אדם, השפלתי זו הגבהתי. כמו שאני מרגיש את עצמי שפל, עד רבה, ההשפלה הזאת זה הגבהה יותר. הגבהתי זו השפלתי. הגמרא אומרת, גדול, גמרא עבודה זרה. הגמרא אומרת, גדול מה שנאמר אצל משה ואהרון יותר ממה שנאמר אצל אברהם, אצל אברהם ודוד. אצל אברהם, אצל אברהם כתוב, ואנוכי עפר ואפר. אצל דוד כתוב, ואנוכי תולעת ולא איש. אצל אהרון כתוב, ונחנו מה כי תלינו עלינו. ונחנו מה, ואהרון מהו כי תלינו עלינו. אנחנו כלום, אפס. הרמב״ם בפירוש המשניות בפרק ד' נביא מאוד מאוד הווה שפל רוח לפני כל אדם. אז הרמב״ם כותב, קראתי את זה פעם, ראיתי, אומר, והנה ראיתי בספרי המידות שנשאל לאחד מן החשובים החסידים ונאמר לו, איזה יום הוא ששמחת יותר בו, שמחת בו יותר מכל חייך? מה היום הכי שמח בחיים שלך? אמר, יום שהייתי הולך בספינה והיה מקומי בפחות שבמקומות הספינה, בין איפה כל הסמרטוטים מלוכלכים בשמן, איפה שכל השמטס, שם ישבתי. והיו בספינה סוחרים ובעלי ממון, ואני הייתי שוכב במקומי, ואחד מאנשי הספינה קם להשתין, אחד מהמלאכים, והיא נקל בעיניו ונבזה, שהייתי שפל בעיניו מאוד, והוא לא התבייש עד שגילה ערוותו והשתין עליי. ותמאתי מהתחזק תכונת האזון בנפשו, וחי השם, הוא אומר, חי השם, אני נשבע, לא כאבה נפשי למעשהו כלל, ולא התעורר ממני כוחי, לא הרגשתי כלום. ושמחתי שמחה גדולה כשהגעתי לגבול שלא יחייבני בזוי החסר ההוא, ולא הרגישה נפשי אליו. אין ספק שזאת תכלית שפלות הרוח עד שיתרחק מן הגאווה. פלט, פלאות. איך אדם מגיע, זה הרמב״ם, אולי גם רבן מחיה מביא את זה. מי היה סיפור? הוא אומר, אחד מהחסידים. אבל איך אדם מגיע, איך אדם מגיע למצבים כאלה? והארון, מה הוא כיתלינו עליו? מה הוא לא שווה? מה אתם אחד? ואנחנו, מה כיתלינו עליו? מה אנחנו? אנחנו שום דבר, אפס. אז הארון שומע את קורח מפטפט עליו, אומר לו, נכון, אין לי מה לענות לך, אתה צודק. כל מה שאתה אומר, נכון, ועוד. משה שומע את דתן ואבירם, אומר, טוב, הם לא באים, אני אקום, אני אקום, יש אומרים, היו אחים, הם היו אחים, לא בא, אני אקום, זה פלא פלאות. היה בבור פארק, יהודי שהיה זגג במקצוע שלו, ופעם אחת עשה, אחד הילדים שלו התחתן, עשה לו שבע ברכות, שעה טובה, אז הם יושבים בשמחת השבע ברכות, ופתאום שומעים דפיקות בדלת. פותחים את הדלת, לא פחות ולא יותר, הרבי מבובוב, היה האדמו"ר הקודם, האדמו"ר, אלפי חסידים היו לו, יהודי מכובד מאוד, חכם גדול, צדיק גדול, הוא מהשושלת של צאנז, של הדברי החיים מצאנז. אז כולם התפלאו, האבא לא היה חסיד של הרבי מבובוב, ולא היה עשיר גדול כל כך שהוא יתרום לו. טוב, קיבלו את האדמור בכבוד, ישבו, עשו לחיים, הרבי נשאר שם, שרו, אחר כך הוא חזר, יצא. כשהוא הלך, אז שאלו המסוגים, שואלים את האבא, מה לך ולרבי? הרבי לא בא, לא משעמם לו בחיים. מה קרה שהוא בא לשמחה שלך? אז הוא אומר להם, אני אספר לכם. הייתה מחלוקת בין שתי חצרות שם בארצות הברית. אלה צידדו ככה ואלה צידדו ככה, והרבי, האדמור מבובו, היה מכבד גם את זה וגם את זה. הוא לא התערב במחלוקת הזאת. הוא אומר, בפעם אחת, אז איזה אחד מהמנהיגים של החצרות, אז הוא נכנס לרבי מבובו. היה צריך לדבר איתו. הרבי מקבל כל מי שבא, מקבל אותו בכבוד. אז הוא קיבל אותו בכבוד. הוא אומר, ישבתי בלילה, ככה הרבי אומר, ישבתי בלילה, היה שתיים בלילה, ופתאום הוא שומע איזה אבן נכנסת לו בחלון, מנפצת לו את החלון. הוא כבר הבין מה שקרה. היה איזה צעיר, היו כמה, מה שנקרא, קנאים במרכאות,
שמקנאים איך זה שהרבא מקבל את המנהיג הזה, זאת אומרת שהרבא מצדד לו והרבא לא מצדד לנו, אז זה לא מצא חן בעיניו, הוא החליט שהוא צריך לעשות נקמה. הלך ניפס לו את החלום, לרבא. זה אומר, הרבא הבין. והרבא ישר צלצל לזגג, אומר, בשתיים בלילה אני מקבל טלפון. מרים את הטלפון, שומע, שלום, מדבר הרבא מבובו. ואני צריך שתבוא אליי דחוף. באתי באמצע הלילה. אני בא, הרבא אומר לי, עשה לי טובה, תתקן לי את החלום עוד הלילה לפני עלות השחר. אמרתי לו, בסדר, ככל מה שיהיה, אני אעשה. תיקנתי. כשסיימתי לתקן, אז אמרתי לרבא, תורה וללמוד אני צריך. מה כל כך, מה הלחץ? מחר בשמונה בבוקר, אם הייתי מקבל את הטלפון, גם הייתי בא באותו מהירות. אז הרבא אמר לו, אם הייתי מחכה לזה עד הבוקר, אז החסידים שלי היו רואים את זה, ואומרים, מה? ככה הקנאים עשו? אז הם היו הולכים, והאש הייתה עולה, והשם ישמור. אש המחלוקת הייתה מתרבה. אז אני רציתי שתעשה את זה עוד לפני עלות השחר, אף אחד לא יודע, אתה לא מגלה. שואל אותו הרבא, וכמה מגיע לך? אתה עשית עבודה, אני אשלם לך. אז הוא אמר, תעריף שתיים, תעריף לילה. אמר לו רבא, אני לא רוצה תשלום. מה שכן, בעזרת השם, כשתהיה לי שמחה בבית, אז אני רוצה שהרבא יבוא, שהרבא יכבד אותנו. אמר לו, בסדר. אז הוא אמר, והיום הרבא בא לפרוע את החוב. היום הייתה לי שמחה בבית, אז הוא בא לכבד. אבל זה היה החוכמה והפיקחות שלו, שידע לא לגרור את עצמו. תשתוק, אבל מישהו שבר, יש לי חסידים שטפלו בהם ויתנו להם. אדוני, מזה לא תהיה גדול, עד רבה, השפלתי זו הגבעתי. תשפיל את עצמך, והקדוש ברוך הוא ינסה אותך. בהמשך כתוב, ואש יצאה מעת השם, ותוכל את החמישים ומאתיים איש. כאן כתוב, ואש יצאה מעת השם. ואש יצאה מעת השם. בפרשת שמיני, כשנדב ואביהו הקריבו אש זרה, אז כתוב, ותצא אש מלפני השם, ותאכל את החמישים, ותאכל אותם, בגלל שהם הקריבו אש זרה. אז כאן כתוב, ואש יצאה מעת השם, אש יצאה מעת השם, שם כתוב, ותצא אש מלפני השם. למה פה מעת השם, ושם מלפני השם? אמר לי פעם חבר בכולל, תראה, כאן התורה כתבה את העונש שלהם וסיבת העונש, ושם התורה כתבה את סיבת העונש. למה הם נאכלו, החמישים ומאתיים איש, ראשי סנהדראות? הם ביזו, הם פגעו בכבודו של משה. מאיפה יודעים שצריך לכבד? הגמרא אומרת, שמעון העמסוני היה דורש כל עתים שבתורה. כל מקום שכתוב עת, הוא היה דורש את זה. מה זה בא לרבות? עד שהוא הגיע לעת השם אלוקיך תירא. הגיע לעת השם אלוקיך תירא, פרש. אמר, מה, ממי צריך לפחד עוד כמו השם? לא ידע מה לדרוש. עד שבא רבי עקיבא ודרש את השם אלוקיך תירא, לרבות תלמידי החכמים. אז מעת השם דורשים לרבות תלמידי החכמים. ואש יצאה, אתה יודע למה האש יצאה? מעת השם. בגלל שהיה פה את השם, את לרבות תלמידי החכמים. הייתה פה פגיעה בתלמידי החכמים. הם פגעו בתלמידי החכמים, יצאה אש, שרפה אותם, יזהרו בגחלתם. שמה, אצל נדב ואביהו, מה היה החטא שלהם? בהקריבה מאש זרה. ותצא אש, אתה יודע למה יצא אש? למה ותצא אש? מלפני השם. למה הקרבתם אש לפני השם? תחכה שהאש מהשמיים תרד, אבל למה היה לפני השם? אז בכל פסוק כתוב את הסיבת העונש שלו. זה לא סתם שינויי מילים, בשינוי תמון הסיבה של העונש. המערש קלוגר, שלמה קלוגר כותב, כתוב שמשה רבנו אמר, סורו נא מעל העולה האנשים הרשעים האלו. מה היה להם במדבר? היה להם אוהלים או בתים? אוהלים. אז כתוב שמשה אמר, סורו נא מעל העולה האנשים הרשעים האלו. ודתן ואבירם יצאו ניצבים, פתח העוליהם. היה להם אוהלים? אבל כשיצאה ותפתח הארץ את פיה ותבלע אותם ואת בתיהם, איך פתאום האוהל נהפך לבית? היה להם בתים או אוהלים? היה הכל ערי. אומר רבי שלמה קלוגר, היו עשירים עם אוהל, נכון. אומר המערש קלוגר, אפלה ופלה, כל זמן שהם היו במדבר והם חיים, איפה הוא חי? באוהל. הוא פה חי בערי או קבע? ערי. זה הכל לפי עמוד הענן. כשעמוד הענן עולה, אז הם נוסעים. וכשהוא שוכן הענן, אז הם נשארים. יום או יומיים, חודש או חודשיים, מה שעמוד הענן. כל זמן שהם נמצאים, אז זה הכל ערי. אז משה אומר להם, סורו נא מעל העולה האנשים הרשעים. הכל אוהלים, הכל ערי.
אבל ברגע שפתחה האדמה את פיה ותבלע אותם, זהו, מכאן ואילך, קרבם בתמו לעולם, קברם בתמו לעולם. הקבר שלהם זה הבית שלהם. ותפתח הארץ את פיה, זהו, ותבלע אותם ואת בתיהם. חביבי, מעכשיו זה כבר הבית שלו. זה הבית שם נשאר לעולם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אנחנו מברכים את דניאל, שזכה לעשות סיום ש"ס, סיום של שישה סדרי משנה. זה ממש מחזק את כולם, לראות כמה העקביות, כמה אפשר להספיק משנה ביום במשך 13 שנה. כמו רשב"י במערה, 13 שנה, אבל משנה ביום, משנה אחת, כמה דקות ביום, עוד משנה ועוד משנה ועוד משנה ועוד משנה ועוד משנה. והנה ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותו שזכה לסיים את הש"ס, ובעזרת השם יזכה לסיים עוד מסכתות וספרים אחרים, כן, לסיים עוד את הש"ס, ככה לפחות עוד 7 פעמים, עוד 13 כפול 7, בעזרת השם, בתוך בריאות ונחת ושמחה. וזה מה שכתוב במשנה האחרונה, להנחיל אהבה יש ואוצרותיהם המלא. אומר האלשיך הקדוש, מה זה להנחיל אהבה יש? התנא אומר, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל, לתת לכל צדיק וצדיק שי עולמות. שי? אז תגיד, להנחיל אהבה היא שי. למה אתה אומר להנחיל אהבה יש? מה, בגלל שזה שינוי היפוך אותיות? שי ויש? אני יודע ששי ויש, זה לא מילה עם 6 אותיות שאני צריך לחשבן עם כל האותיות נמצאות פה. להנחיל אהבה יש, תגיד להנחיל אהבה לי שי. אומר האלשיך הקדוש, כשאדם יגיע לשמיים, אז הוא יראה שבאמת אין שום מציאות, אין שום כלום חוץ מהעולם, חוץ מהנצח, חוץ מהרוחניות. הקדוש ברוך הוא אומר להנחיל אהבהי, תדע לך, אני מנחיל לך יש, אני נותן לך את היש הכי גדול שיש בעולם, זה היש. היש זה... להיות שמילה. הרוחניות, העולם הבא, והתענוג שהוא יקבל בעולם הבא, זה למעשה מה שיש לו. אבל השאר זה הכל, העולם חולף, ככה, ימיו כצל עובר, זה להנחיל אהבה יש ואוצרותיהם המלא. הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה, היה אומר, חשתי ולא התמהמהתי לשמור משפטי צדקיך. אז הוא אומר, בדרך כלל, לאדם, למה הוא צריך להזדרז? הבן אדם צריך להזדרז, מוטי, אתה רואה בן אדם, אתה לא צריך את זה, אבל בן אדם, אתה רואה שהוא רץ לאוטובוס. למה אתה רץ לאוטובוס? אתה חייב להפסיד אותו. אתה יצאת קצת באיחור. אז בשביל זה אתה רץ. אם היית יוצא 10 דקות קודם, לא היית מתעכב בבית, לא היית מסתכל על עצמך 5 פעמים במראה, אתה נראה אותו דבר, זה בסדר. מהיום לאתמול לא התווסף לך שום שערה לבנה. בסדר, הוא תיסע כבר, תלך. אם לא היית מתעכב, אז לא היית צריך עכשיו להזדרז. בן אדם מזדרז כי בהתחלה הוא התעכב. אומר אבל דוד המלך, אמר ריבונו של העולם, לעניינים של מצוות חשתי, אני מזדרז, אני הולך בזריזות, לא בגלל שהתמהמהתי, לא בגלל שבבית אני בעצלתיים הלכתי, גם בבית הזדרזתי, אבל לגודל השמחה שהייתה לי במעשה המצווה, בגלל שכל הזמן אני כל כך שמח, חשתי ולא התמהמהתי לשמור משפטי צדקיך. והוא כמה דברים נעים ויעים, הוא עליו השלום, עם כל העיסוקים שלו, עם כל העול הכבד שהיה מוטל עליו, לא הפסיד, לא היה מפסיד תפילה בציבור, תפילה בנצח חמה. זה... הלוואי ונזכה, יש כאלה שזוכים, אני אומר לעצמי, כמה העול שהיה עליו. זה לא שנה ולא שנתיים, עשרות שנים, שהיה מקפיד, כל הפעמים, אבל בפעמים שנכנסתי אליו ללשכה, זה היה בנצח חמה. היו מוציאים פתק ב-4 לפנות בוקר, בלשכה, מי שרוצה, רושם את עצמו. יכניסו אותו, התחילת הקבלת קהל זה ב-8 בבוקר. אבל ב-4 מוציאים את הרשימה. מי שרוצה יבוא ב-4. הייתי בא מהישיבה, ככה הייתי יוצא ב-3:15 בערך לפנות בוקר, הייתי הולך ברגל, אין אוטובוסים. ברגל, מהעיר העתיקה עד קריית משה. זה 3/4 שעה הליכה בערך, הייתי מגיע לשם, מוציאים את הרשימה ב-4, הייתי רושם את עצמי. כי אם תרשום את עצמך בסוף, הרב מקבל בין 8 ל-10. מ-8 בבוקר, שעתיים. כמה אנשים שייכנסו בתוך השעתיים האלו, ייכנסו. אחר כך הרב צריך ללכת, היה לו מושב בדין, שהוא היה יושב בימי שישי. אז הייתי רושם את עצמי, אז הייתי מגיע כבר שם, הייתי מחכה לתפילה בנץ, שם, בבית מדרש שלו. אז כל הפעמים הוא היה מתפלל שם, מתפלל תפילה בנץ,
אחרי התפילה הולך, ערב כיפור, כיפור, אתה כל הזה, חוץ משבתות רגילות, אני לא יודע מתי מתפללים שם, גם נצח המה או לא, אין לי יודע, אבל בכל אופן בימי החול היה מקפיד, וזה חשתי ולא התמאמתי. אני זוכר שהוא סיפר, כמה פעמים הוא סיפר את זה, שפעם הזמינו את חכם עבדיה עדיה, זכר צדיק לברכה, הזמינו אותו שיסדר קידושי, יסדר את זה, אז הוא שאל את הרב מרדכי אליהו, איפה החתונה? כאילו, צריך לעלות הרבה מדרגות לזה? אז הוא אמר לו, כן. אמר לו, תראה, אני כבר זקן, אין לי כוח לעלות מדרגות, כבר היה מעל גיל 80, לא יכול. טוב. אומר, אחרי כמה ימים, אני הייתי צעיר, חכם עבדיה עדיין מבוגר, והלכתי, לביתי אותו למקווה. אומר, אני רואה, הרב מרדכי אליהו ליווה את חכם עבדיה עדיין למקווה. זאת אומרת, אני צעיר עוד ככה מזה מזדרז, אני רואה שהוא ירד במדרגות, טק ועלה, בזריזות כזאת. אז הוא אומר, אחרי זה הוא התלבש, יצא החוצה. אמרתי לו, חכם, חילה שאני שואל. ולפני כמה ימים הרב אמר לי, זה כן, בקושי עולה במדרגות. הנה כאן הרב, אני רואה שהרב, ככה בזריזות הרב עולה ויורד. אז הוא אמר לו, זה תגיד בהספדים שלי, כנראה, ככה אומר לו הרב מרדכי אליהו, כנראה שלדברים שבקדושה, לדברים שככה מצווה, אז זה אפילו שהרב זה מבוגר, הרב עושה את זה בזריזות, אבל בחתונה או לא, זה משהו אחר מצווה. אז הרב חכם עבדיה אמר לו, זה תגיד בהספדים שלי, ואני עוד לא קצת בחיי, אז הוא מספר, אחרי התקופה חכם עבדיה עדיין נפטר, ואני הייתי בין המספידים. הוא אומר שאחרי השבעה, אז הוא בא לכמה, בא למישהו בחלום, חכם עבדיה עדיין, ואמר לו, למה חכם מרדכי לא הספיד לי? אז הוא אומר, למה? מה זה הוא לא ספד? הוא כן ספד. אז הוא בא לרב מרדכי אליהו, אמר לו ככה וככה, הוא אמר, עכשיו אני נזכר, הוא אמר לי, תגיד את זה בהספדים שלי, ואת זה לא אמרתי בהספדים. כנראה שהוא רצה שזה אני אמר בהספדים שלו. אז עשו הספדים אחר כך, הוא סיפר את הסיפור הזה. תראו ש... זה דבריהם אין זיכרונם, אבל זה המהות שלו שהייתה, חוץ ממה שהיה אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, כל אחד, זה בעינינו ראינו, היה אוהב כל אחד, קטון וגדול שם הוא, כל אחד לא מסתכל על החיצוניות שלו, היה אוהב כל אחד באשר הוא שם, אבל הזריזות במצוות, זה היה אחד מהדברים שמאוד מאפיינים אותו, זריזות במצוות, נזכה להידבק במידה הזאת, שזכותו הגדולה תעמוד לנו לכל כלל ישראל, כשם שהיה אוהב את עם ישראל והיה מתפלל עליהם כאן, כשעמד פה גדולים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם, רבי נשחי מביא שכל שנה ושנה אז הם עולים עוד, מתווסף להם עוד, אז בטח הזכויות שלו גדלו עוד מאז, וכך הרבה אנשים שהתחזקו מהדברים שלו מאז, אז גם עומד בזכותו. אני זוכר שפעם אחי הלך אצלו בערב יום הכיפורים, ביקש ממנו ברכה. שנה אחרי זה הוא חזר אליו אחי. אמר לו, הרב, לפני שנה בערב יום הכיפורים, הרב בירך אותי, ואני עדיין מחכה. אז הוא אמר לי, הרב, עושה ככה. לא, אני לא מסכים, אני לא מברך ברכה לבטלה. אבל אני לא מברך ברכה לבטלה. צריך להיות, ברכתי, ככה צריך שיהיה. טוב, זה... ההורים שלי, טוב, לא היה להם ילדים ש... הם היו בארץ, הם עברו לפני קומדינה. קפליטים, כשהמדינה קמה, אז הגיעו לארבעה חודשים קפליטים. אז הגיעו לארץ, ולא היה להם ילדים. אבא שלי אמר להם, תלכו לרב עובדיה עדיין, שמעליך את אתכם, לכם את זה. הלכו אליו, זה אבא שלי, נתן לו סכום גדול. אז קורא לו, אומר לו, תשמע, אני לא יודע, אני מוכן לסכום הזה, אני נותן אותו לצדקה. אני לא יודע למי ניתן אותו, אולי אני אקשל בזה וזה, אני מבקש ממך מעכשיו עילה, אם אני אקשל וניתן את זה למישהו שלא ראוי לקבל את זה כך. וזהו, ואחרי שנה הם האף שלי שאילו. ראינו גם את המגילה שאילו היה משהו. כן. נכון, בפורי. מה שחכם עבדיה שלח לרבי רחמים. זה המגילת אסתר שיש ל... כן, אבא, מסבא שלי זה מרב עובדיה עדיין. כן. זכותם תגיד לנו איפה. הביא לו את המתנה.
נכון, ראינו אותה פה בפור. הוא בא לפה לארץ. כשסבא שלי בא לארץ, הוא הביא לו את המארץ. בא לפה? הוא יודע. רבי עובדיה עדיין? או שהוא שלח לפה משהו? הוא שלח לו מתנה שהגיע לארץ. סתם תגן עלינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, אבי חנניה מלך אשר אומר, צריך לדבר.